זאת. מה איתן ישם? חוץ ממני. לא מצליח לגבל. או, שחרזדה. מספרת הסיפורים. שחרזדה, ספרי לי סיפור טוב. ואתם, ספרי לכולנו. אספר לכם סיפור על ילד וילדה, על לוחמים ועל אמות, על מזימות ועליות, סיפור של מתח ותקווה, סכנות ואהבה, סיפור סוחף מן הרגע הראשון, הלילה לא הולכים לישון. מגיע לה, מגיע לה, מגיע לה, מגיע לה, ועכשיו בואו נקבל את זה.